שמי יוסי בראל, נולדתי ב-1952 באיילת השחר, למעשה בבית חולים סקוטי בטבריה. להורים, אימא שלי בעצם באה מכפר גלעדי, היא הכירה מישהו באיילת השחר, והוא התחשמל למוות כשאחותי הגדולה הייתה בת 9 חודשים. ואבא שלי שבא מהמלחמה, אחרי מחנה עבודה בסיביר, בעצם פגש את אמא שלי, התחתנו, ונולדה אחותי הגדולה מיריק, ואני נולדתי ב-52. האמא שלך עלתה לפני המלחמה או אחרי המלחמה? האמא שלי עלתה הרבה לפני המלחמה כנערה צעירה לכפר גלעדי, ושמה בעצם הייתה ככה עד שהיא הכירה את אותו בן אדם שהיה באיילת השחר, והיא עברה לאיילת השחר, נולדה אחותי הגדולה כאמור, ואחר כך הוא נהרג ממכת חשמל. אנחנו סוחבים איתנו כל המשפחה, מה שנקרא שריטה של חשמל ככה לכל אורך השנים. אבא שלי היה איש של מסורת, באיילת השחר גם היה בית כנסת, והוא היה במיוחד בחגים, ימי כיפור, ככה מאוד קשור לעניין הזה של התפילות. זה חשוב כי יותר מאוחר כשאני אדבר על המלחמה, אז המלחמה למעשה תפסה אותי כשעשיתי את הצום, הייתי בצום ביום כיפור, ביום תחילת המלחמה, וכך הדברים התגלגלו. אוקיי, למעשה גדלתי, למדתי באיילת השחר, כולל בית ספר תיכון. אנחנו למעשה היינו המחזור האחרון של אלה שלמדו באיילת השחר, בית ספר מבוא גליל. ומבחינת הדברים, כמו אני מניח הרבה מאוד ילדים שגדלו בקיבוץ בשנות ה-50 וה-60, אפשר להגיד שזו הייתה תקופת הזוהר של הקיבוצים. הכיתה שלנו הייתה כיתה מאוד מאוד קטנה, מאוד קטנה. אני לא הייתי מהספורטאים הטובים ולא הייתי הבולט מאוד חברתית. מה שכן עזר לי זה שהייתי תלמיד טוב, בסדר? הייתי תלמיד טוב. זה גם הוליך אותי אחר כך למסלולים מסוימים, שאם יהיה זמן נדבר עליהם. ובעצם סיימתי את התיכון באיילת השחר. עשיתי שלושת רבעי בגרות אקסטרנית. לא היה אז בגרות במסגרת לא היה אז בגרות במסגרת הבית ספר. ובעצם התגייסתי לצבא בנובמבר 1970, למה שנקרא למסלול בני משקים. נפסלתי לטייס, חשוב להגיד, רציתי להתגייס לחיל האוויר. היה לי בעיה של עיוורון צבאי, אולי היו גם עוד כל מיני דברים, אני לא יודע. בקיצור, נפסלתי והתגייסתי למסלול בני משקים. ובעצם זה מסלול שבו עשינו טירונות, היה לא פשוט מבחינה פיזית, כפי שאמרתי, לא הייתי ספורטאי טוב, עשינו טירונות עם השייטת, עם שייטת 13. ואחרי זה הלכתי לקורס מקים,
ודי מהר הלכתי למסלול של קצונה. בני משקים זה כולם מאותו מקום. זה כולם היו, אני לא רוצה להגיד כולם, אתה יודע, אני חושב שכולם היו בני משקים, בסדר? שבעצם מראש יעדו אותם למסלול של פיקוד, בסדר? כן. אני הגעתי בעצם עוד לפני קצינים למה שנקרא לגדוד 50, שאז קראו לו גדוד הנחל המוצנח. ובעצם עשיתי שם תקופה כמ"כ, או תקרא לזה איך שאתה רוצה. יצאתי לקורס קצינים וחזרתי אחרי הקורס, הקורס עשיתי בבה"ד 1, חזרתי לגדוד, בסדר? בעצם מכיוון שהייתי מה שנקרא, עשיתי בתקופה שלה לפני קצינים, עשיתי קורס מרגמות, אז אחרי מחזור אחד העבירו אותי לפלוגה המסייעת, מה שנקרא, והייתי מ"מ מרגמות. חשוב לי להגיד שאני מאוד אהבתי את זה, כי היה בזה הרבה מאוד עניין של חישובים הנדסיים וזוויות ומסלולים בליסטיים, ואתה יודע, כל מיני ככה דברים שככה כבר אז מאוד משכו אותי מבחינת התיאוריה ואיך הדברים עובדים. ובעצם בגדוד 50 זו הייתה תקופה מאוד מאוד מאתגרת. היו חבר'ה מאוד טובים, אנשים מאוד מאוד טובים, עם חלקם אני שומר על קשר עוד היום. והגענו, עשינו מה שעושים בכל יחידה, אני מניח יחידה סדירה, הרבה מאוד אימונים. לא היה כל כך את הנושא של הקווים, אלא הרבה מאוד אימונים, גם ברמת הגולן, גם בסיני. היינו יחידה מאוד מאוד מאומנת. חשוב להגיד גם שברמה האישית לגדוד, היו קצינים שיצא לי לעבוד איתם, מאוד טובים, ולכן גם המעמד של הגדוד היה כזה שהמטכ"ל שיתף אותנו בכל מיני פעולות. זה לא כמו היום שיש את הימ"מ ויש את כל מיני כאלה. המג"ד שלי היה אמנון ליפקין שחק, זיכרונו לברכה, שיצא לי לעבוד איתו מאוד קרוב. והיו כל מיני פעולות, אני לא חושב שיש איזשהו עניין לספר עליהם, פשוט כדי להדגיש את המקום המרכזי של גדוד 50. היה לך ניסיון קרבי? כן, היה לי, השתתפתי בכמה, אז קראו לזה פשיטות, אני לא יודע איך קוראים לזה היום, בסדר? גם בלבנון, פשיטה אחת מאוד מאוד עמוקה מצפון לביירות, במקום שנקרא טריפולי, בסדר? שפשטנו, אני עוד זוכר את המחנה פליטים הזה, בנהר אל-ברד. פעולה עם שייטת 13, נחיתה מהים, הגענו לאן שהגענו, עשינו את מה שעשינו, חולצנו בהליקופטרים. כן, יצא לי להיות נקרא לזה פעולות קרביות, אבל כמובן לא באותה עוצמה שפגשתי אחר כך ביום כיפור. ואנחנו מגיעים, אני כבר מ"מ מה שנקרא בגדוד, מגיעים לתקופה שלפני יום כיפור. בעצם סיימנו תרגיל גדודי בסיני,
אני זוכר שהמג"ד בתדריך לפני התרגיל אמר לנו תיזהרו, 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 והוא בעצמו בצניחה שבר רגל. תכף נבין למה הדברים חשובים. ועלינו בעצם, באתי לחופשת ראש השנה, אז היה באיילת השחר, היו עושים ארוחות ראש השנה על הדשא. היה מין כזה... טקס. לא טקס, ארוחה כזאת. כן. שכל האנשים היו מביאים את הכיסאות סינמה. זה היו כיסאות שמרדכי ענבים היה בונה בנגריה. הכיסאות האלה עם הפלסטיק הזה, הצבעוני. ואני זוכר את העניין הזה של ראש השנה, כי שם פגשתי דרך אגב את יעקבי, בן כיתה שלי, בפעם האחרונה. ובעצם למוצאי החג עלינו לרמת הגולן לתפוס את קו המוצבים. בסדר? לפי תכנון. לפי תוכנית. לפי תוכנית, כאשר הגדוד תפס אחריות על מה שקרוי הגזרה הדרומית. בסדר? הגזרה הדרומית, המוצב הכי צפוני הוא מוצב 111, תל שפס אינדיאן, זה נקרא. ולא כל המוצבים היו מאוישים. לא ניכנס כרגע לכל ההסבר הזה, זה לא רלוונטי. מה שאני כן יכול לספר שהיינו בנפח אצל הקמן החטיבתי, אני לא זוכר את שמו, והוא נתן לנו תדריך מודיעיני לקראת הכניסה לקו. והוא אמר, תהיו מוכנים למה שהיה קרוי אז יום קרב. היה מושג כזה של ימי קרב, ואתה יודע, ימים הראשונים במוצב, התארגנות וכן הלאה, היו לי חיילים שהם חלקם היו מישיבות ההסדר, חיילים דתיים, אנשים נהדרים, ונכנסנו לאיזושהי שגרה כזאת או אחרת במוצב. הגיע כמובן ערב יום כיפור, ואני זוכר שבערב יום כיפור התחילה כבר איזושהי תכונה די גדולה. נודע לנו שבעצם מפנים את היישובים ברמת הגולן, ובעצם אני כמפקד המוצב קיבלתי הוראה לא לישון. היה אז בונקרים כאלה מאבנים, והיה מקום שהיינו ישנים בו. ואני קיבלתי כמפקד המוצב הוראה לישון בשפנייה, בעמדת תצפית של המוצב, שהיא צופה בעצם לכיוון תל קודנה במזרח. בסדר? רגע, שנייה יוסי, אחורה קצת. בשבוע שנכנסתם לקו, היה לכם חבירה עם טנקים? זאת אומרת, הכרת את המפקדים של הטנקים, ידעת מה התוכניות? אני לא זוכר מפגש עם הטנקיסטים, יכול להיות שהיה כזה, אבל כן ידענו מה אמור לקרות מבחינת הטנקיסטים. חטיבה 188, היום אני אומר את זה, פלוגה ז' גדוד 74, שישבו מאחורינו בחושניה. בערך בקו אוויר, 2 קילומטר מאיתנו, אולי פחות אפילו, במחנה חושניה. צריך לזכור שהאווירה הייתה די רגועה, לא הייתה איזושהי תכונה מיוחדת. אתה יודע, לקראת לילה היינו בודקים את הדברים מסביב למוצב, ולא היה גם איזשהו ציוד מיוחד של ראיית לילה או משהו אתה יודע, שככה זה. שוב, בערב שישי, ביום שישי, אחרי שנודע לנו וקיבלתי שמפנים את היישובים, וקיבלתי הנחיה להוראה לישון בעמדת תצפית, הלילה עבר די שקט, אם כי כל הלילה שמעתי
רעש מאוד חזק של זחלים. רעש מאוד חזק, כל הלילה. ודיווחנו את זה לאן שדיווחנו את זה. שוב, להזכיר שבעצם הייתה תכונה, הערכות, לקראת יום קרב. איפה הייתה מפקדת הגדוד? מפקדת הגדוד הייתה באל על, בלי מגד. פה אני סוגר את הפינה של המגד שלנו, בעצם שבר את הרגל בצניחה, בתרגיל המסכם לקראת העלייה לקו, ובעצם מי שאחר כך, תוך כדי הלחימה, השעות הראשונות הצטרף, יורם יאיר, הגיע יותר מאוחר לאל על, שם הייתה מפקדת הגדוד. בעצם, לכל אורך הלילה, אני חושב שכל הלילה זה לא ישנתי, כי אתה יודע, מנסים לעקוב מה קורה עם כל הרעשים האלה של הזחלים. לא היה לנו אמצעים של ראיית לילה, ומי שמכיר את השטח, המוצב יושב ממש מעל דרך המערכת, שמהצד השני זה תל קודנה וכל פתחת חושניה בעצם. מצפון לא. מצפון לא, בדיוק. פתחת חושניה. הוא בעצם יושב בקצה המדרון המזרחי של הפתחה. נכון, נכון, נכון. מה שאני זוכר שבבוקר עם אור ראשון, אני עדיין בעמדת תצפית, בזה, היו פתאום אני רואה, מה זה פתאום? עיר השחר, מה שנקרא, וראיתי שני תותחים תחת רשתות הסוואה, ממוקמים ממש מול המוצב, מרחק של, אני יודע מה, 300 מטר, לא יכול להיות מדויק. ודבר עוד יותר מוזר, זה כמה טנקים סוריים שמה שאני קורא הלכו לאיבוד, שעוד נסעו שם על הדרך, על הכביש, לא יודע איפה, וחיפשו מקום לעמוד בו. זאת אומרת, היה משהו מאוד מוזר כבר בשעות האלה של הבוקר. ובעצם ככה עברו עברו השעות של הבוקר, יום שבת. חשוב לי להגיד שאני ועוד כמה חיילים היינו בצום, בסדר? זה אפרופו אבא שלי שומר מצוות. היינו בצום, ואחרי לילה ללא שינה, אני זוכר את זה, הייתי מאוד חלש, לא מאוד חלש, אבל די עייף, די עייף מה שנקרא. והעברנו דיווחים שגרתיים, שום דבר מיוחד, שקט. הטנקים כבר הפסיקו להסתובב, התותחים ממוקמים בעמדות. בשלב מסוים הגיע המ"פ שלי לביקור. ארי קראוזמן. למעשה אנחנו שומרים על קשר קרוב כל השנים, וחשוב לציין שבעצם משלב ההתפנות של המוצב ולכל הדרך אחר כך, כולל בתעלה, היינו ביחד. אריה ידע לתת דוגמה כלוחם מצד אחד, ובשקט שלו ידע גם להשרות עליי המון ביטחון. חבר טוב. זה היה, אני חושב, בסביבות 1 בצהריים. אני לא זוכר את השעה המדויקת. בא לעשות סיור במוצבים, לראות את כל לראות מה המצב, מה נשמע, מה קורה, מה אתה צריך עזרה וכן הלאה, רגיל.
ודיברנו וככה זה, אנחנו שנינו עולים לעמדת תצפית, ששם הייתי כבר מערב קודם רצוף, ואנחנו עומדים ממש ליד העמדת תצפית, על הרמפה. השעה היא מן הסתם כבר 1:50, דקה לפה, דקה לשם, לא יודע להגיד. ואני רואה ממש בגובה העיניים 4 מיגים, ממש 4 מיגים טסים בגובה נמוך מאוד. זה כמעט כמו לראות את הקסדות ואת העיניים של הטייסים, כי הם טסו ממש ממולי בגובה העיניים על המוצב. הם למעשה עשו התרוממות, ירדו עלינו, פגעו במוצב, ירדו עלינו עם רקטות, לא יודע מה זה היה, זה כבר... ובעצם ברגע הזה התחיל גהנום, אם אפשר לקרוא לזה ככה. גהנום, אני מתכוון לכמה דברים. אחד, הפגזה, הייתי גם אחר כך בלא מעט הפגזות, אבל הפגזה שגם נמשכה כמה שעות טובות, סופר מסיבית. תשמע, מרגמות 240, תותחים, מכל הבא ליד, וישבנו בתוך הבונקר, זה היה מין רשתות כאלה שבתוכם יש אבני בזלת, אתה בטוח מכיר את זה, וכל האדמה רעדה, אבל רעדה ברמה שזה הקפיץ אותנו אתה יודע, היו נפילות והיינו כאילו קופצים ונוחתים. הבונקרים עמדו יפה מאוד. אתה בעמדת התצפית. אני חלק בעמדת התצפית, שהיא גם כן מה שנקרא מבוטנת, בסדר? מבוטנת. וחלק הלכתי גם לראות מה קורה עם החיילים במקומות אחרים, בסדר? עכשיו, הפגזה זה היה צד אחד, אבל הצד השני זה החסימה של הרשתות קשר. הסורים בצורה מאוד יעילה השתלטו על רשת הקשר, ואי אפשר היה להוציא ולקבל שום דבר. היה, אתה יודע, לכל מפקד מוצב הוראות קשר, ומי שכן הצלחתי לדבר איתו, זה היחידת בקרה אווירית של חיל האוויר בהר מירון. הם היחידים שבשעות של שבת אחר הצהריים הצלחתי לדבר איתם. עכשיו, ההפגזה הזאת היא מלווה אותנו כמה שעות, החסימת קשר, ואז בעצם, אני לא יודע אם הייתה רגיעה או אני כבר לא זוכר בדיוק מה היה, יצאנו קצת מה שנקרא מהבונקר, מהעמדה, לתעלות כדי לראות מה קורה. ופה בעצם ראיתי כמה דברים. קודם כל, כבר היה לי, אחד החיילים שלי נהרג, עמד ממש לידי, ממש מטר לידי, קיבל כדור בראש אני חושב שזה היה מקלע מקביל של טנק סורי. פינינו אותו, דרך אגב, לשפניה בצד, והחובש ניסה לטפל בו, אבל הוא למעשה, הייתה פגיעת ראש קשה מאוד, הוא נהרג במקום. זה היה בעצם ההרוג הראשון של הגדוד. אני חושב שזו הייתה הפעם הראשונה שנתקלתי
בן אדם הרוג, ככה, מה שנקרא מקרוב, שעמד לידי לפני דקה. חזרה לעניין של היציאה לזה. יוסי, עוד שאלה אישית. הבנת שיש מלחמה? לא, לא הבנתי שיש מלחמה. גם לא היה לי מושג שקורה משהו בסיני. שאלו אותי הרבה מאוד את השאלה הזאת. אני לא זוכר מתי זה קרה. אני חושב שיותר לקראת הערב לילה. זה יסתבר לנו, בסדר? לא ידעתי. בעצם כשיצאנו החוצה שני דברים קרו. ראיתי, זה לא שקרו. קודם כל ראינו את הטנקים הסורים, ממש מתקרבים אלינו למוצב, מכיוון תצפית האום, יש שם תצפית שנקראת OP7. מי שמכיר את השטח מכיר את זה. עוד היום אני זוכר את התמונה של טנקים סורים, זה מרחק של 300 מטר ממני בערך, ונוסע אופנוען עם דגלים ומכוון את הטנקים הסורים. עכשיו, אני עם עוזי פשוט, עוזי עם קט מתקפלת, שאחרי 60-80 מטר הכדורים כבר, כדורים נופלים. אבל ירינו. ודרך אגב, אני בטוח שעוד היום, אם ניסע למקום הזה ונחפור קצת באדמה, נמצא את השרידים של האופנוע הזה. עכשיו, זה היה צד אחד של הטנקים הסורים שהתקרבו, אבל הצד הרבה פחות נעים זה שבעצם ראיתי ממש מתחתיי, מתחת למוצב, באותן עמדות, את הטנקים של 188, אם להיות ספציפיים, פלוגה זין, גדוד 74. חשוב לתת להם את הקרדיט. הם נלחמו, הם ירו אחד על השני מטווחים של 200 מטר, לפי דעתי. 200 מטר, כמו שזורקים אבנים אחד על השני. הם היו ברמפות. הם היו ברמפות שלהם. והם גם, בוא נגיד ככה, בפתחה של חושניה הייתה פריצה סופר מסיבית. לא היה מה לעשות שם. הם פשוט נסעו שם, הסורים. פתחת קודנה. פתחת קודנה, פתחת חושניה, זה אותו הדבר לצורך העניין. הם כן עשו חלק מהטנקים שהיה להם רמפות, חלק מצפון למוצב וחלק מדרום למוצב, לפחות אחד או שני טנקים, מה שנקרא נסעו לכיוון עמדת המ"פ, אורי עקביה, זיכרונו לברכה, לעזור לו מול הטנקים שבאים מכיוון האום, מכיוון OP7. למרבה הצער, הם נפגעו כולם, ממש כולם, הרבה הרוגים. אתה ראית את הטנקים עולים באש? בוודאי, ראיתי את הטנקים עולים באש, ראיתי את הכל, ראיתי את הכל מתחתיי, מחזה לא נעים, כי הם נפגעו, הם פגעו בהרבה מאוד טנקים, פגעו, אני חושב שזה הגדוד שבא מכיוון OP7, תצפית האום, אבל הם נפגעו אחרי זמן קצר. אני חושב שבשעה 5-6 אחר הצהריים כבר, אני לא רוצה לקבוע דברים, כי אתה יודע, יכול להיות שהזיכרון מעומעם וכן הלאה וכן הלאה. כל הטנקים היו פגועים, פצועים, הרוגים, ובעצם בשלב הזה, לקראת ערב, הסורים
לא ניסו יותר להיכנס למוצב, אלא פשוט דרך פתחת חושניה, נסעו שם לכיוון, לכיוון מערב, חניון לילה אוגדתי. המחזה שאני ראיתי זה לא יודע, אלפים, אני לא יודע אם אני מגזים, אני מקווה שלא, אלפים של כלי רכב, טנקים, מסעיות, מה שאתה לא רוצה. מה שאתה לא רוצה. עוד שאלה, יצא לכם לקלוט שורדים מהטנקים? כן, אני אדבר על זה עכשיו. אני עכשיו יגיע לעניין הזה, כי זה קטע אישי לא קל. היה לי במוצב בשלב הזה, מה שנקרא הרוג אחד, שהשכבנו אותו, השארנו אותו איפשהו והפסקנו את הטיפול בו. ובשעות של לקראת הערב, התחילו להגיע פצועים של השריון. חלקם בזחילה, חלקם במצב לא טוב, בסדר? חלקם היו פצועים, חלקם המועט ביותר היו גם בריאים, בסדר? והמוצב בעצם הפך להיות, אני כבר מדבר על השעות של הערב, הפך להיות מעין, זה לא היה בית חולים, אבל זה גם לא היה תאגד, כי היה לי חובש אחד, אבל היו כבר גם פצועים שלנו, ואני לא רוצה סתם לנקוב במספרים, גם לא מעט פצועים של השריון. סיפור אישי שאני יכול לספר שהוא סיפור לא פשוט. אחד הפצועים מהטנקים, הוא היה, זה טנק שספג פגיעה ישירה, הוא היה נהג הטנק. ואני לא יודע אם להגיד שמות, כי אתה יודע, אני ככה רוצה נורא להיזהר. הוא הצליח לצאת מהטנק, הוא היה פצוע, הוא היחידי ששרד, שלושת החברים שלו בעצם נשארו בטנק הרוגים, והוא זכה למוצב. והוא טוען, לפי סיפורים שלו, אני לא רוצה לקחת קרדיט לעצמי, שאני קיבלתי אותו, ככה נפגשנו זה. הוא אומר שטיפלתי בו מאוד יפה, ולקחתי אותו בלילה אני קיבלתי אחריות על עמדת השער של המוצב, כדי למנוע כניסה של טנקים סורים ממש לתוך המוצב. עכשיו, הבחור הזה, אחרי שהוא קצת התאושש, לקח לו קצת זמן, הוא היה מזהה לי לפי הרעש של השרשראות, בסדר? אם זה שלנו או שלהם. ממש ככה. ישבנו בעמדת שער לילה, יש את כל הרעש וההמולה מסביב, אבל את הטנקים שנוסעים ממש ליד המוצב, שומעים אותם. לא יצאנו מהמוצב, היינו בתוך המוצב. בעצם החזית עברה לצד האחורי. מערבה? לכניסה למוצב. בדיוק, לכניסה למוצב. והגיע אחד מהטנקים, אני לא יודע לזהות, אני יודע לזהות היום כמעט כל טנק, מי האנשים ואיפה ומה ולמה, אבל הגיע טנק אחד לשער המוצב, טנק שלנו, ואני ואותו בחור, הניצול נקרא לו לצורך העניין, העמדנו אותו בשער המוצב עם קנה לכיוון מערב. עכשיו, אני לא זוכר מתי זה היה בלילה, בערב, בשעה כזאת או בשעה אחרת. הוא אומר לי, תשמע, אני שומע טנק לפי הרעש, לא שלנו. תגיד למתק שעומד לידך פה בשער, בסדר? שידליק, לא היה לו ראיית לילה, שידליק פרוז'קטור
ויראה מה קורה. הדליק פרוז'קטור, אני חושב מ-20 או 30 מטר. 20 או 30 מטר. פגע בטנק הסורי שניסה להיכנס למוצב. סיפור שנגמר עם הפגיעה בטנק. אבל בבונקר, וזה חשוב להגיד, כבר הצטברו, אני חושב שהיו כבר 3 הרוגים של השריון, ועוד פצועים מאוד מאוד קשה. בין היתר היה במוצב בחור, הוא התפרסם אחר כך, שמוליק אסקרוב. אני לא יודע אם שמעת את השם. בטח, הייתי איתו בגדוד 82. אוקיי, אני לא יודע. הוא הייתה לו פגיעה בגרון, אם אני זוכר נכון. חשוב להגיד עוד משהו, שבפרוץ המלחמה, בשתי דקות הראשונות, אני חוזר לעניין של הצום, נתתי הוראה לכולם, מה שנקרא, לשבור את הצום. ומה עשינו? פתחנו את השקם. לא היה ארגזים כאלה של קרח, שבתוכו היו מצופים ובקבוקי טמפו. ושתינו ואכלנו מצופים. זה היה ממש על התחלת המלחמה לוחסן יום קרב. סתם, רציתי לסגור את הפינה הזאת. בבונקר הצטברו פצועים והרוגים של הטנקיסטים, שהגיעו בדרך לא דרך לתוך המוצב, בסדר? ובלילה היה, נדמה לי, אני לא רוצה, אני מקווה שאני לא טועה בשם, בחור בשם יובל שחר, קמן, אני חושב שהוא היה איזשהו קמן, הוא הצליח בחשיכה לעשות סבב אחד של פינוי פצועים, אני לא בטוח עם הרוגים מהמוצב, בסדר? עם נגמש. לא זוכר באיזה שעה זה היה, אבל אני זוכר שהיה סבב אחד שהוא הצליח לעשות פינוי. נדמה לי, לא חותם על זה, שקראו לו יובל שחר. בסדר? וככה בעצם הלילה עבר. בעצם הניסיון של הכניסה של הטנק, אנחנו בעמדות, והסורים בעצם כבר יגפו אותנו ממזמן. יוסי, שאלה. היה לך זמן לעצמך? לא. עבדת אוטומט. שמע, לא היה לי זמן לכלום. לא היה לי זמן, תכף אני אספר עוד איזשהו סיפור. ותשמע, הדאגה היא, לפחות מה שאני זוכר, זה דאגה, אתה יודע, שחיילים לא ייפגעו, בסדר? וגם, אתה יודע, לנסות, שמע, איזה נשק היה לנו שם? היה בזוקה צרפתית כזאת, אני לא יודע אם אתה מכיר את זה, זה מין צינור אלומיניום כזה. כלי נשק שהיו של אז, כלום לא היה. דרך אגב, המרגמה שהייתה במוצב, היא נפגעה כבר בדקות, ברגעים הראשונים של ההפגזה, והפכה להיות מסננת, לא נשאר ממנה כלום. ואז אנחנו איכשהו מגיעים לבוקר, אנחנו, אתה יודע, פה נמצאים, שם נמצאים, בבונקר הזה, בתצפית הזאת, בשער. אני רוב הלילה הייתי עם הטנקיסט הזה בעמדה של השער, בעמדה האחורית. בבוקר התחילה הפגזה רצינית מאוד נוספת. באותו סגנון של מה שהיה בשבת, בסדר? בשבת.
אני לוקח את זה קצת ככה כמה שעות קדימה, כי אני מנסה לראות אם היו איזה שהם אירועים אישיים שהם ככה נחרטו לי. אני כן זוכר את עצמי שוכב, אני כן זוכר את עצמי רץ לשפניה בעמדה השנייה של השער, כי היה שם חייל שלא ידעתי מה מצבו, בסדר? אני רץ לשם, שוכב בשפניה הזאת, ונופלים עלינו, שמע, זה כמו פגיעות ישירות בשפניה, לא חודר פנימה, אבל הרעש, האבק שריפה, העשן, אתה יודע, ואני שוכב איתו שם דקות ארוכות בתוך השפניה הזאת, פחד משתק. ובשלב מסוים, אני לא יודע מה, אמרתי לו, יאללה, רצים, רצנו את המעבר הזה העמדה הזאת לבונקר המרכזי, אני יודע מה, 30 מטר. כמו חיות פצועות רצנו, ועברנו את זה ויצאנו מזה בשלום. בסדר? זה זכור לי מאוד מאוד חזק מהבוקר, כבר לא אולי בוקר של יום ראשון. 7 לחודש. 7 לחודש. עכשיו, פה אנחנו מגיעים איכשהו לצהריים, ההפגזות, הפצועים, הטיפול בפצועים, הקשר החסום, ובשלב מסוים, ופה אני רוצה נורא להיות זהיר כדי לא לספר סיפור שהוא מצוץ מן האצבע, אני ניסיתי במשך השנים לאמת אותו באלף. עולה על הרשת של המוצב מח"ט 7, שהיה יאנוש בן גל. ואני אגיד את המילים שהוא אמר לי, ואני מודה ומתוודה, אני לא חותם על זה, זה מה שנחרט לי בזיכרון, ויכול להיות שאני, אתה יודע, לא מדייק. הוא אומר לי ככה, תשמע בחור צעיר, הטנקים שלי שנמצאים סביבך, נוסעים לתדלק, לתחמש, תעשה מה שאתה רוצה. ככה אמר. טנקים שלי נוסעים לתדלק ולתחמש, תעשה מה שאתה רוצה. תשמע, אני לא זוכר אם הייתה התלבטות, לא הייתה התלבטות, אבל בסופו של דבר, לא מפקודה ממג"ד, לא מפקודה מאף אחד, שום דבר. עכשיו מפנים את כל הפצועים, את כל ההרוגים, את כל החיילים של המוצב. זו החלטה שלך. תשמע, אתה יודע, אני לא רוצה לקחת לעצמי קרדיט כי סוג של, בסדר? סוג של. עכשיו, הפינוי הזה היה חתיכת סיוט. אני קורא לזה פינוי, שלא לומר מילים יותר חריפות, נסיגה, או איך תקרא לזה, איך שאתה רוצה. שמע, היו לנו 4 הרוגים, ועוד 4 פצועי כוויות מאוד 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 קשים. מאוד קשים. והיה לרשותנו בפינוי הזה נגמש, וטנק עם הצוות שלו. הטנק שעמד בפתח. אני כבר לא זוכר אם זה היה זה שעמד בפתח, אני פה לא רוצה להגיד משהו, אני לא יודע. אני לימים כן יודע להגיד שזה היה כנראה טנק של כוח טייגר, נדמה לי של המ"פ קראו זמיר, אני לא בטוח בדבר הזה. אני בטוח. שמע, אני לא יודע. הייתי איתו ב-82. וטנק ונגמש למיטב הבנתי של חטיבה 7, מפלוגת טייגר, מ"פ, אל תתפוס אותי במילה, קוראים לו זמיר. עכשיו,
הדאגה שלי, זה עוד היום מעורר בי צמרמורת הדבר הזה, לא לשכוח אף אחד במוצב. לא לשכוח אף אחד במוצב. אתה צריך לזכור שאנשים פזורים בכל מיני מקומות. ואין זמן, הטנק לא מחכה לנו שם, אתה יודע, עד שאנחנו נתארגן, וכל אחד עם החגור, נשק, כובע, פלדה, שמנו 4 הרוגים על אלונקות, על הסיפון של הנגמש, ותקשיב טוב למספר. 27 חיילים, כולל הפצועים, 27 חיילים. למה אני זוכר את המספר הזה? כי הייתי עסוק 3-4 פעמים בלספור את החיילים, בסדר? בתוך הנגמש, כולל הפצועי כוויות. והדבר שאני לא אשכח אותו, זה כשסוגרים את הדלת של הנגמש, הפצועים של הכוויות, איזה צעקות, איזה צרחות. אבל לא הייתה ברירה. ואני ועוד 8 חיילים נכנסנו לצריח של הטנק, שכבנו אחד על השני בתוך הצריח. בתוך הצריח. המתק אמר שהוא לא יכול בכלל לצודד, לא לעשות כלום, אחרת הוא, לא יודע, עושה אותנו קציצות, עושה אותנו קווץ'. אני זוכר את המספרים האלה, כי הייתי עסוק לוודא שלא נשכח אף אחד. ובאור יום, זה היה שעות אחר הצהריים המוקדמות, בסדר? לא זוכר שעה. אנחנו נוסעים על הכביש, בירידה מהמוצב, עם הפצועים, עם ההרוגים, והתמונה שאני זוכר, זה אנחנו נוסעים בתוך חניון אוגדתי סורי, ואנחנו עוברים, אני אומר לך, 10 מטר ליד, יושב צוות טנק סורי, אוכל מנת קרב, אל תשאל אותי מה הם אכלו שמה. אני מאלה ששכבתי וראיתי דרך העיניות, איך אתם קוראים לזה? העיניות האלה, אפיסקופ, הזכוכית הזאת שיש שם, ואני רואה את הצוות טנק סורי, יושב ליד הטנק, אוכל, שותה, ואנחנו פשוט נוסעים על הכביש. ואנחנו נוסעים בתוך, לא יודע לקרוא לזה עם חניון, אבל מטה אוגדתי סורי. מאות כלי רכב וטנקים. הגענו איכשהו לנקודת פינוי של הטנקים. זה היה לפי דעתי, שוב, אני לא רוצה להטעות, לפי דעתי זה היה ליד תל יוסיפון, בסדר? אתם נסעתם על כביש היישובים צפונה? לא נסעתם לחושניה? לא נסענו לחושניה. נסעתם על כביש היישובים? נסענו, אני חושב שהוא נסע, תראה, אני לא יודע אם הוא נסע על דרך עפר ישירות לתל יוסיפון, אני לא יודע להגיד את זה, אבל לא זוכר, אתה יודע מה? לא זוכר, לא רוצה להגיד. לא יודע אם הוא נסע דוך, מה שנקרא, או שקודם נסע על הכביש ואחרי זה שבר לתל יוסיפון. לא זוכר. שמע, אל תשכח שהייתי שם, שכבתי שם בתוך הטנק הזה מבלי... אתה זוכר מי היה המתק של הטנק? אוקיי, עכשיו ככה. לימים, שנים, אתה יודע, זה לקח הרבה מאוד שנים עד שנוצר קשר יותר אישי עם החבר'ה של 188. אותו חייל, אותו נהג טנק שבא למוצב, הוא כותב גם בספר, קוראים לו מאיר בן ריטן, בסדר? הוא כתב חוברת מעניינת, אם תרצה אני אשלח לך, של חריץ בנפש, על החוויות שלו. אני חושב, הוא זה שנהג
אני לא יודע מי היה המת"ק, אתה יודע מה? אני לא יודע. היה קצין, היה... לא זוכר, לא זוכר כלום. אני יודע רק שהיה בחור מ-188, שאומנם הוא נהרג אחר כך בתל יוסיפון, אבל אמרו לי שהוא היה איתי במוצב בשלב מסוים, בחור מקיבוץ ניר דוד בשם דני ברקוביץ'. לא יודע אם שמעת את השם הזה. לא שמעת את השם. אבל אתה יודע, כיוון שאני לא רוצה סתם להגיד דברים שאני לא בטוח בהם, אז אני לא אומר שום דבר. אני לא זוכר מי היה בטנק, בסדר? יכול להיות שמאיר בן ריטן, אותו אחד, יכול להשלים לי את הפאזל הזה. יוסי, שאלה. היה לך איזשהו הרגשה שאתה בורח, נסוג? לא, תשמע, אני מכיר את עצמי באופי, אני במצבי לחץ בדרך כלל לא מאבד את העשתונות, בסדר? תשמע, זה לא שנדרשתי פה לאיזה שהם דברים... תראה, אני חושב שזה פשוט עניין של לעשות את הדברים על ההיגיון הישר. זה גם למדתי מאוד, ואנחנו נגיע לזה אם יהיה לנו זמן, עם יאיה, בסדר? זה לוקח אותי לאיזשהו אירוע אחר שהיה לי עם יאיה, וגם למדתי את זה מאמנון ליפקין, תשמע, בשטח, תשמע, אתה הרמטכ"ל. אף אחד לא יגיד לך מה לעשות. בעצם המשימה שלך הייתה, קודם כל לחלץ את הפצועים. במצב הזה שהיית. ולחלץ את עצמנו. לא היה לכם מה לעשות שם. לא היה לנו מה לעשות שם. תשמע, לא היה לנו נשק. לא הבאנו ערך מוסף לארטילריה שלנו או לחיל האוויר. פשוט היינו שם. זה לא... תראה, אתה יכול לשאול למה לא פינו אותנו יום קודם, בסדר? אפשר לשאול את השאלה הזאת. זו שאלה מאוד לגיטימית, דרך אגב, לגבי תל סאקי, בסדר? אבל, אתה יודע, בוא לא ניכנס לעניין הזה. לא היה לנו שום ערך מוסף, כלום. טיפלנו בפצועים, בהרוגים לא היה מה לעשות, וניסינו לשמור על המוצב, בסדר, עשינו את מה שיכולנו, אבל בסופו של יום, כשאומרים לך, תשמע, הטנקים שלי עוזבים פה תוך כמה דקות, תעשה מה שאתה מבין, מה נותר לך לעשות? אתה לא... גם לא היה, תשמע, אני לא זוכר אם בשלב הזה היה קשר או לא היה קשר, לפי דעתי לא היה קשר למטה הגדוד. לא היה לנו קשר, כלום. יוסי, בוא נתקדם לפינוי. לנפח. כן, לנפח, לשישפון, יוסיפון. כן, כן. לא משנה, מתל יוסיפון הגענו איכשהו לנפח עם איזושהי מסעית של הטנקים, ופה היה אירוע דרמטי מאוד, מאוד דרמטי, שבעצם הנגמש של ההרוגים והפצועים נסעה איך נקרא המחנה הזה? הלקה. זה מחנה אחד יותר נמוך מנפח. שם היה כבר שטח ארגון, מין שטח כזה ש679 ארגנו אותו. אוקיי, אני לא יודע. היה שם תאגד, מי ששלט על זה, זה היה סמח"ט 679 לוי מן מבית השיטה. זה מרכז לוגיסטי ופינוי. מחנה הלקה. לשם הנגמש נסע, ובעצם אני שהייתי בטנק, כשהגענו לנקודת תדלוק, תחמוש של הטנקים, בעצם יצאתי מהטנק, והייתי, חגור נשק כובע פלדה, לצורך העניין, ותפסנו טרמפ, אם אתה רוצה, עם מסעית דלק של הפלוגת טנקים הזאת, אני לא יודע מה זה היה, לנפח. ובנפח נכנסנו לבונקר הפיקוד האוגדתי. עכשיו, המחזה שאני ראיתי שם הוא מחזה סוריאליסטי, שבסרטים לא רואים דבר כזה, תשמע.
יושב האוגדונר, זה היה רפול, וכל קציני המטה. רעש וצעקות, צעקות של אנשים, צעקות היסטריות בתוך הבונקר הזה. ובשלב מסוים שואלים בתוך הבונקר, מי יודע להפעיל פה נשק? מי יודע להפעיל פה נשק כדי שתצאו החוצה? הסורים נמצאים על הגדרות. זה היה בסביבות 12 בצהריים. אני חושב שיותר, יום ראשון. אני חושב 12, 1, 2, שמע, אני לא זוכר, אני לא יודע להגיד את זה. כן, ברמת הגולן, מ-111, לנסוע לנפח זה חצי שעה. כן, אבל אני לא זוכר באיזה שעה התפנינו מהמוצב. אני לא זוכר אם זה היה 10 בבוקר, 11 בבוקר, 12 בצהריים, אני לא זוכר. לא זוכר את זה. אני זוכר את ההיסטריה בתוך הבונקר, בסדר? ואני זוכר את הצעקות, מי יודע להפעיל כאן נשק שיצא החוצה, הסורים על הגדרות. עכשיו תזכור, אמרתי את זה קודם, הרי המ"פ בא לבקר אותי, והוא היה איתי, בסדר? ואנחנו שנינו, ואנחנו יוצאים, עומדים נקרא לזה, על הבונקר פיקוד בנפח, ושני דברים אני רואה וזוכר. בגדר שנמצאת ממזרח לנפח, מרחק של, אני חושב, 70-80 מטר, עומד סוג של BTR סורי, בסדר? שממנו יורדת כיתה, מחלקה, לא יודע מה. הסורי, המפקד עם משרוקית, פורס ככה את הידיים, בסדר? ומה שנקרא, מתחילים ללכת לכיוון הבונקר. 70-80 מטר, אל תתפוס אותי בזה. אני יורה מהאוזי שלי, שוב, טווח שהוא לא אפקטיבי. אבל המ"פ שאיתי רץ וקופץ על הטנק שעומד לידינו, בסדר? שלימים התפרסם, קיבל את העיטור, כוח צביקה גרינגולד, מאיזה קיבוץ הוא, לוחמי הגטאות נדמה לי, אם אני לא טועה. עכשיו, אתה יודע, לא נדבר על מיתוסים ולא נשבור מיתוסים, וצביקה כנראה מגיע את חלקו וכן הלאה וכן הלאה. אבל היו עוד אנשים שהיו שם, מה שנקרא, מעורבים, לא אני לוקח לעצמי את הקרדיט שהחיילים הסורים לא נכנסו לתוך הבונקר, כי תכף אני אגיד לך מה קרה 2 דקות אחר כך, בסדר? אבל הם נעצרו, החיילים הסורים. הם לא סגרו את ה-70 מטר האלה. הם לא נכנסו פנימה. ואז ראיתי מחזה שבחיים שלי לא ראיתי. אני לא יודע, כנראה שמי שנשאר בתוך הבונקר פיקוד, אני לא יודע אם זה רפול או מישהו אחר, נתן פקודת פינוי. עשרות קצינים וחיילים עם רובים על הכתף, בריצה מטורפת מהבונקר לכיוון מערב. רואים את זה רק בסרטים. רק בסרטים רואים את זה. בעצם כל מי שיכול למלט את נפשו מהבונקר, אולי גם מהבונקרים שהיו מסביב, ואני לא הייתי שם, רצו כמו משוגעים לכיוון מערב, כיוון גשר בנות יעקב. עכשיו, אני לא זוכר מה היה בדקות שלאחר מכן. המ"פ שלי היה עם אותו צביקה, ואני הייתי עם עוד חייל או עוד 2, אני כבר לא זוכר. עמדנו על הבונקר מול הכיתת,
לא יודע מה, כיתת קומנדו הסורית הזאת לצורך העניין. הם לא הגיעו אלינו, אנחנו לא קיצרנו טווח אליהם, הם לא קיצרו טווח אלינו, ואחרי שהייתה, אני קורא לזה בריחה של כל מי שנשאר בנפח לכיוון מערב, נעשה פתאום איזשהו שקט. עכשיו, אני יודע שאתה רוצה להצליב שעות ודקות, אני לא יודע לעשות את זה. אני לא יודע לארגן את השעות ואת הדקות. אני יודע דבר אחד, שאחרי הצהריים של יום ראשון, שוב תפסנו טרמפ במרכאות, מכיוון נפח, אני לא יודע מאיזה גדוד זה, מאיזה חטיבה, כלום, שנסע לכיוון גשר בנות יעקב. בסדר? בדרך תקפו אותנו מיגים, את איפה שנסענו. וקפצנו, לא משנה, סיפור, יצאנו מזה בשלום. אבל הגענו לעת ערב, בסדר? לעת ערב הגענו לגשר בנות יעקב. ושם יש את האקליפטוס, עוד היום תמיד שאני נוסע שם לגונן, לאיילת השחר ושאני מסתובב, אני עוצר להסתכל על האקליפטוס הזה. אני רוצה להיקלל על האקליפטוס כי הייתי מת מעייפות, תזכור שכבר לא ישנתי לא יודע כמה, ומה צועקים שמה? מי יודע להפעיל מקלע מקביל של טנק? זה היה מקלעים של 03, שהיו לטנקים, מקלאפ קראו לזה, נכון? אני לא זוכר, בסדר? אנחנו קראנו לזה 03. 03, כי יש גם 05 בטנקים. והם אמרו לנו, הם באו אלינו ברגל, רצו אלינו, אמרו לנו, אנחנו רואים שאתם חירניקים וזה, שמו את הטנק שלנו שהלך לו הצידוד, או אני לא יודע מה, והוא עומד שאם טנקים יגיעו לגשר בנות יעקב, שיהיה מישהו שלפחות יהיה מסוגל להשיב אש. בסדר, לא יצא מזה שום דבר, הטנקים גם לא הגיעו הסורים לגשר בנות יעקב. אבל מה שאני זוכר, זה שנפלתי שם ליד האקליפטוס הזה, וישנתי, אני לא יודע אם זה היה שעה, שעתיים, 3, ישנתי ככה, זה. זה בעצם הסיפור הקשה של רמת הגולן, בסדר? לקח עוד איזה יומיים עד שהצלחנו לחבור לגדוד, שהיה גדוד למעשה הוגדר בצה"ל כגדוד שהלך לאיבוד, כבר לא שמו אותו במצבה, ריכזו את כולנו, את כל הפליטים בעין גב, בחוף עין גב, ושם התחלנו לאט לאט להתארגן, ובעצם היו עוד כל מיני דברים בימים האלה שהיינו שם בעין גב, אבל נשאיר את זה בצד, זה לא משמעותי. הגענו אתה רוצה שנעבור לסיני לכמה דקות? הכל אני רוצה. אוקיי. בעצם לקחו אותנו חזרה לגדוד שהיה פה בבית סחור, ליד בית לחם, והורידו אותנו בטיסה, היה אווירון שקראו לו סטרטו קרוזר. הורידו אותנו לרפידים בלילה, בטיסת לילה. שם הסמג"ד שלנו, מנחם זוטורסקי, כן, גנב שם איזה נגמשים שבכלל היו מיועדים ליחידה אחרת, לא נגמשים, זחלים. ובעצם התחלנו בהתקדמות לקראת התעלה, ואני לא זוכר בדיוק באיזה לילה, אנחנו לא היינו כחלק מפעילות הצליחה, אנחנו צלחנו את התעלה ביום שלמחרת, אני חושב. אני רוצה רגע. אתה גומר תופת ברמת הגולן, כן. מתארגן, כן. ויורד להילחם בסיני. נכון.
זה נראה לך טבעי? אני אספר לך משהו יותר לא טבעי. כשהיינו פה, זה סיפור לי החיילים שלי. כן. כשהיינו פה בבית סחור, אחרי שיצאנו מרמת הגולן, היינו בהלם, אתה יודע, כל אחד עם השריטות והמשקעים שלו. מה עשינו בערב הפנוי שהיה? עשינו מסע אלונקות לזעתרה. אני לא יודע אם אתה יודע איפה זה זעתרה. זה הכפר שנמצא למרגלות ההרודיון. זה הליכה של 5 קילומטר לכל הכיוון. באמצע המלחמה, בהתארגנות אחרי ימים של תופת ברמת הגולן, הפלוגה, המחלקה, הגדוד מגיע להתארגנות, ובערב מסע אלונקות לזעתרה. אני חושב על זה היום, אתה יודע, אני חוטף מזה צמרמורת. אבל כן, אתה יודע, זה היה נראה לנו, תשמע, בחורים צעירים, היינו, אני לא יודע איך להסביר את זה, תשמע, זה, לא יודע, אין לי... ככה חינכו אותנו. ככה חינכו אותנו, בדיוק. תראה, הטנקיסטים, שביום שבת בלילה רצו לתעלה ולא נשאר מהם כמעט אף אחד. השורדים, ביום ראשון, הלכו אחורה וחיפשו טנקים. בדיוק. וחזרו לקו. כן, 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 כן. זה קשה להבין את זה. קשה להבין את זה, נכון? זה משהו מיוחד במינו בדור ההוא של יום כיפור. כן. אני דרך אגב רואה את זה בכל הסרטים. ותשמע, אין לי הסבר לדבר הזה. תשמע, היינו מאוד, אני לא יודע אם המילה מגויסים, אבל תשמע, זה לא התרבות של היום. זה משהו, תשמע, היינו מאוד מגויסים. תשמע, גם אל תשכח שהיינו יחידה סדירה מאוד מאוד מאומנת. מאוד. היינו באמת אנשים מאומנים, מקצועיים, שיודעים את העבודה. זה היה מאוד מאוד בלט. עכשיו, חצינו את התעלה והתחלנו לנוע במה שנקרא בחיץ החקלאי. המג"ד כבר היה, לא הזכרתי את זה קודם, אבל על התחלת המלחמה, יאיה שהיה בפום, בעצם נסע מהר לרמת הגולן לאלעל ותפס פיקוד על הגדוד. עכשיו, יאיה הייתה לו תפיסה, תמיד תפיסה מקורית, אני מאוד אהבתי את החשיבה המקורית שלו, תכף אני אספר לך סיפור, ולי זה מאוד התחבר עם העניין של לא כל כך להקשיב, בוא נגיד ככה, לא להגיע למצב של לסרב פקודה, אבל אומרים לך לעשות משהו, תפעיל את הראש, תפעיל את המוח, כדי לעשות את הדברים בצורה הנכונה. אני קורא לזה יצירתיות. יצירתיות. והנה הסיפור. אנחנו מתקדמים בחיץ החקלאי לכיוון דרום, לכיוון העיר סואץ, ובעצם ההתקדמות היא התקדמות רגלית איטית. היה לנו שם התקלויות, לא פשוטות דרך אגב, אחד החברים הכי טובים שלי, נפצע שם בראש, קשה מאוד, יעקב פוקס, קשה מאוד נפצע. ובשלב מסוים, האוגדונר, אני לא זוכר מי זה היה, בסדר? האוגדונר, באוגדה שהלכה לכיוון סואץ, קרא ליאיה לתדריך. בסדר? ברן. יכול להיות שזה היה ברן, אני לא זוכר. עכשיו, תזכור שאני הייתי קצין מרגמות, בסדר? ויאיה, היה לי יחס ככה קצת, יחס כזה קצת אישי עם יאיה, יחס כזה קצת טוב. והוא אמר לי, יוסי, אני רוצה שתבוא איתי. תבוא איתי לתדריך. ואתה יודע, אני סגן משנה, עוד לא הייתי סגן אפילו, בסדר? יאיה גם לא היה סגן אלוף, נראה לי שהוא היה רב סרן, עדיין, בסדר? הולכים לאוגדונר, תשמע, זה... אלוף בצה"ל. זה... וואלה. ואנחנו עומדים שם, אני זוכר את המעמד הזה. והאוגדונר אומר ליאיה, תשמע, אני רוצה שתתקדם יותר מהר לכיוון סואץ. תעלה את החיילים שלך
על הזחלים, על הנגמשים, אני כבר לא כל כך זוכר מה זה היה, ותיסעו מהר לכיוון העיר סואץ. היה שם איזשהו דו-שיח בין יאיה לבין האוגדונר, ונגמר התדריך הזה של האוגדונר, ובדרך חזרה יאיה אומר לי, תקשיב יוסי, תקשיב זה. פקודה זה פקודה, אבל אני אעשה את זה איך שאני חושב. לא איך שאמרו לי, אלא איך שאני חושב. הוא לא העלה את האנשים על הזחלים, המשכנו בהתקדמות רגלית. והעלו שמה נדמה לי שזה היה סיירת חרוב, שהעלו אותם שם על איזשהו זה, והם כן הקשיבו למה שאמרו להם. ואחד הזחלים, נגמשים, היה להם ביטיארי, 152. קיבל פגיעה ישירה, 11 הרוגים. אנחנו את כל ההתקדמות עד לעיר סואץ, לא נכנסנו לסואץ, וזה חרוט לי, גם עם אמנון שהיה לי איתו ככה, גם עם אמנון, הקטע של, אתה יודע, לא לקבל דברים, אוקיי, קיבלתי פקודה אז אני מבצע, אלא קיבלתי פקודה, עכשיו בוא נחשוב, בסדר? צריך לבצע את המשימה. בוא נחשוב איך מבצעים את זה בצורה הכי חכמה שאפשר. ליאיה היה את זה, בסדר? ליאיה היה את זה. וממנו ומאמנון, בסדר? אתה מדבר על השפעות על החיים. היה לי אירוע דומה במלחמת לבנון הראשונה. סיפור מאוד קשה, שהפעלתי את השיקול דעת הזה על עצמי. אם תרצה אני אספר לך את הסיפור. וגדוד שלם ניצל מהעניין הזה. גדוד שלם. אתה יודע, לא קיבלתי צל"ש, לא מחפש צל"שים, אבל גדוד שלם, גדוד 466 של חטיבה 525, חטיבת צנחנים מילואים, ניצל מגדוד קומנדו סורי, בגלל שהחינוך, נקרא לזה ככה, שקיבלתי מאמנון ומיאיה. נצרב. תראה, זו שאלה שעולה לאורך כל הרעיונות שאנחנו עושים. אתה מג"ד, רב סרן, סגן אלוף. לא משנה. ניסיון. קיבלת פקודה שהיא לא נראית לך. אתה לא יכול לסרב. אני אומר, זו שאלה שעולה, אני לא חושב שאפשר לתת לתשובה. כל אחד מגיב אחרת. נכון. בקיצור, זו שאלה שאין לה תשובה. אז זה נחרט לי, וזה לקח אותי אחרי זה בחיים, אתה יודע, אני לא יודע איך לקרוא לזה, אבל זה לקח אותי בחיים להרבה מקומות, התובנה הזאת של מאוד להיות קשוב לקול הפנימי שלך, למה שההיגיון והשכל הישר אומרים, ולא, תשמע, עם כל הכבוד, אתה יודע, במלחמת לבנון הראשונה, הסיפור הזה רק בדקה אולי להגיד. רגע, יוסי, בוא רגע. בסוף המלחמה, מה עשיתם והשחרור שלך? נגיע ללבנון הראשונה. כן. תשמע, בסוף המלחמה בעצם יצאנו מהגדה המערבית, מה שנקרא, חזרנו לתוך סיני ובילינו שם ככה איזשהו זמן במעבר הג'ידי, ואחרי זה לקחו אותנו לנופש, אני קורא לזה. הייתה אז מסילת רכבת עד לאל-עריש שהגיעה. ואני חושב שהשתמשו במסילה הזו כדי לפנות ציוד צבאי ושלל וכל מיני כאלה דברים. ואנחנו קיבלנו משימה, מה שנקרא, לשמור על המסילה הזאת. והיה כל 3 קילומטר אוהל, בסדר?
שהיו בו 3 חיילים זרוקים, היו עושים סיור בוקר, סיור ערב, ואני כמ"פ כבר הייתי אז, לא, הייתי סמ"פ אז, מ"פ. הייתי רק, אתה יודע, מסתובב כזה לראות שהכל בסדר. ישנתי במה שהיה נקרא אז המחנה היוגוסלבי, אני לא יודע אם אתה מכיר את האזור של אל-עריש. שם פגשתי דרך אגב את הגר, זיכרונה לברכה, במרפאה הצבאית של אל-עריש. וככה הסתיימה על המלחמה. חזרנו לארץ, ובעצם לא זוכר שהייתה איזושהי שגרה מיוחדת, גם לא היו תחקירים. אתה יודע, התחקיר היחידי שאני זוכר, היה, אלוף הפיקוד אז היה מוטה גור. הוא כינס יום אחד בפיקוד צפון, נדמה לי שזה היה בנצרת, אני לא יודע איפה זה היום, את כל מפקדי המוצבים של רמת הגולן ברגע פתיחת המלחמה. בסדר? אבל זה היה, לא זכור לי מהתחקיר הזה כלום. כלום לא זכור לי ממנו. כלום. ויום אחד היינו בקו ברמת הגולן, לא בקו, בתעסוקה ברמת הגולן, עוזי יאיר היה המח"ט. ואני מקבל, באים אליי מהמפקדת הגדוד, אומרים לי, עוזי יאיר רוצה אותך לשיחה. עוזי יאירי, זה היה שם דבר, אתה יודע, זה היה, אנחנו מאוד מאוד רכשנו כבוד לעוזי יאירי. הוא היה בן אדם, הוא היה, אני זוכר את השיחה הזאת, הוא קורא לי, היה ליל ערפל שלא ראו מטר ברמת הגולן, והוא ישב בנפח. אני נכנס למח"ט, הייתי אז, כבר הייתי סגן אז. אני מצדיע למח"ט, בוא תשב ככה, בחור נעים שיחה, עוזי יאירי, וככה מתחיל לגלגל איתי שיחה מאוד נעימה וכן הלאה וכן הלאה, שואל אותי מה התוכניות שלך. אני אומר לו, תשמע, אני עוד לא סגור על עצמי וכן הלאה וכן הלאה. אז הוא אומר לי, תשמע, יוסי, אני מאוד מעוניין שתחתום קבע. מאוד מעוניין שתחתום קבע. תקשיב, אני עניתי תשובה די מהמותן, ואני זוכר את המילים שהוא ענה לי. אמרתי לו, תשמע, לא יודע אם השתמשתי במילים אדוני המח"ט, לא השתמשתי בשמו הפרטי כמובן. אמר לו, תשמע, אני רוצה ללמוד. אני לא חושב שהצבא זה קריירה בשבילי, ואני רוצה ללמוד. הוא מסתכל עליי ואומר, אתה יודע מה? זה לא פחות חשוב מאשר להיות בקבע. וניהלנו עוד איזושהי שיחה קצרה. אמר לי, לך לשלום. אני זוכר את השיחה הזאת, חבל הזמן. יוסי, אתה חתמת קצת קבע? היה לך קבע? הייתי קצין, אז הייתי עוד שנה בקבע. אבל השתחררתי בעצם בסוף 74, בעצם ב1 75 השתחררתי מצה"ל, אחרי 4 שנים. והיית מ"פ בסוף? בסוף הייתי מ"פ. לא היה בתקופה הזאת שום אירועים מיוחדים. תזכור שזה היה תקופה של אחרי יום כיפור כזה, אתה יודע, מין כל צד ככה הסתגר בתוך עצמו. צה"ל היה צריך לשכן את עצמו וכן הלאה וכן הלאה. אני לא רציתי להמשיך בצבא, זה לא דיבר אליי. אמרתי את זה לעוזי יאירי, הוא קיבל את זה, והשתחררתי. ועל אותו היום גויסתי למילואים
לא באותו יום, כבר שיבצו אותי למילואים איך זה נקרא? חטיבה 525, גדוד 646, כן. הייתי הרבה שנים, עשיתי הרבה מילואים. זה חטיבת צנחנים מילואים? חטיבת צנחנים דרומית. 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 המג"ד הראשון שלי בגדוד היה נתן שונרי מבית השיטה. הסמג"ד היה אימרי רון, זיכרונו לברכה. לא יודע אם אתה הכרת. היו חבר'ה טובים, היו גם כן, ואתה יודע, הייתי, במילואים הייתי מ"מ, בסדר? לא הייתי מ"פ, הייתי מ"מ, ועשיתי מילואים כמו משוגע, גם אחר כך כשלמדתי, אז זה מאוד מאוד הקשה עליי, הלימודים בטכניון עם המילואים. היה לי, אחד המ"פים שלי היה און חוטר ישי, ממשפחת חוטר ישי. אבל הסיפור שיש לספר על המילואים זה סיפור אחד שהוא קשור לתובנה מיאיה ואמנון, זה הסיפור של לבנון הראשונה. רגע, שנייה. אתה משתחרר, חוזר לקיבוץ. נכון. תספר על החיים האזרחיים. כן, אז ככה, זו הייתה תקופה, אני מדבר על שנת 75, תקופה שכבר ידעתי מאוד שאני רוצה ללמוד. התחלתי לעבוד, התחלתי אז, כן, אני חושב שאז, לעבוד תקופה קצרה במכוורת של איילת השחר, ואחרי זה דן זיו שניהל את איתן, את מפעל איתן, היה לי איתו המון שיחות עם דן זיו, ובעצם הלכתי לעבוד באיתן, אבל צריך לזכור שבעצם אמנם חזרתי לקיבוץ, אבל מכיוון שהתחלתי ללמוד במכינה, מכיוון שלא הייתה לי בגרות מלאה, בסדר? כי אמרתי את זה, אני חושב קודם שהייתה לי בגרות חלקית, כי היא הייתה אקסטרנית. כדי לעבור את בחינות הכניסה לטכניון הייתי צריך מכינה. זו הייתה מכינה מאוד מאוד אינטנסיבית. למדנו במשך שנה כמו מטורפים, מהבוקר עד הערב. ואת התקופה הזאת בעצם כבר הייתי חבר של הגר. והרבה מאוד מסופי השבוע הייתי בעצם בבית אלפא, לא באיילת, ושם גם עשיתי את התורנויות שבת, שם למדתי על השומר הצעיר, את השיעור הכי, עכשיו אני קורא ספר, לא יודע אם קראת אותו, הספר האדום של אסף ענברי. מתי יצאת ללמוד בטכניון? ב-76. והתקופה של הטכניון הייתה תקופה מאוד מאוד אינטנסיבית. תוך כדי זה גם התחתנתי. סיוון, הבת הגדולה, נולדה למעשה בשנה האחרונה, היא נולדה ברמב"ם בחיפה. אמנון, שזה הבן השני, נולד שנתיים אחר כך. וזה בעצם התקופה שהייתה בקיבוץ. אבל חזרת אחרי הלימודים למפעל? חזרתי לתקופה אחרי הלימודים למפעל. הייתה תקופה קצת בעייתית, כי מה שקרה הוא עניין אישי. בעצם אני לא כל כך רציתי לחזור לקיבוץ כבר. הגר היה לה מאוד קשה. שוב, אני לא רוצה להטיל עליה את האשמה, היא לא יכולה להתגונן. אבל ככה, אני התקבלתי למעשה לעבוד ברפאל. כן, רפאל. שם במפרץ. אבל הגר אמרה לי, תשמע, אני רוצה נורא לנסות את הקיבוץ. היא הייתה אחות במקצוע, גם אחות מיילדת,
ובעצם העבודה, מהר מאוד בקיבוץ העבודה, זה גמר אותה. היא לא הייתה מסוגלת לעבוד כאחות עם כל הקריאות האלה של ה-24 שעות, אני לא יודע איך זה היום, בסדר? והיא הלכה לעבוד בנעורים, אבל היא הייתה מאוד מאוד לא מרוצה. מאוד לא מרוצה. אני עבדתי במפעל בתקופה הזאת, אבל כל הזמן היה לי את החלום של להמשיך ללמוד, בסדר? עכשיו, מכיוון שגמרתי את הטכניון שוב, לא רוצה להאדיר את שמי, גמרתי את הטכניון בהצטיינות, אז קיבלתי מלגה לאוניברסיטה האמריקאית. וזה היה מבצע לא פשוט. חיינו בעצם, נסענו לאמריקה עם 2 ילדים, בלי גרוש על התחת, בסדר? בלי גרוש על התחת. וחיינו שם 4 שנים, לא פשוטות בכלל. זה לא שנשלחתי לרילוקיישן מטעם מפעל כזה או אחר, או אוניברסיטה כזאת או אחרת, אבל זו הייתה תקופה מאוד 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 מעצבת בעין, מכל הבחינות. תרבותית, איך שלא תרצה. וגם כאן, זה נקודות שאני כל החיים אמרתי את זה להגר, אתה יודע, גמרתי את הלימודים, את התואר השני, וקיבלתי הצעות עבודה פנטסטיות, והיא אמרה לי בשלב מסוים, הייתי נפגש עם חירות, שהיה מגיע מדי פעם, ליד פילדלפיה יש בית סוהר פדרלי מאוד מאוד גדול, בעיר שנקראת טרנטון. אתה לא מכיר את האזור הזה. הוא תמיד היה, אני לא יודע מה הוא היה עושה שם, הוא היה מבקר שם בבית סוהר הזה. משחרר האסירים. עכשיו, הוא היה מגיע בפילדלפיה, במרכז העיר, יש כיכר גדולה עם מין מקל כביסה כזה. הוא אומר לי, יוסי, אני מחרתיים מגיע למקל כביסה, בוא ניפגש שם, נדבר. הרבה פעמים, הוא היה מגיע הרבה פעמים לאזור פילדלפיה. לא משנה, הלימודים עברו, השנים עברו, וכשקיבלתי הצעת עבודה, היינו צריכים לעבור מקום מגורים. הגר אמרה לי, תשמע יוסי, עושה מה שאתה רוצה. אני את הילדים לוקחת וחוזרת לארץ. ובעצם כך קרה, וזה קרה בצורה הכי טובה שאפשר לחשוב עליה, כי אתה יודע, אומנם כלכלית והכל זה היה מאוד מאוד קשה, מאוד, אבל זה, אתה יודע, איכשהו הדברים הסתדרו. וזהו. איפה נכנסת לעבוד בארץ? בארץ זה גם כן, אתה יודע, חשיבה אולי מקורית. עבדתי בארצות הברית תוך כדי הלימודים, הייתי מה שנקרא TA, Teaching Assistance. לא שילמתי שכר לימוד, הייתי נותן מה שנקרא תרגולים. זה כמו בטכניון, יש לך הרצאה ויש לך תרגול. מתרגל. הייתי מתרגל לקבוצה של סטודנטים, אז הייתי עומד לפניהם, עושה איתם את התרגילים, והתפקיד שלי היה לבדוק את השיעורי בית שלהם. עכשיו, שיעורי בית זה, אתה יודע, זה לעשות שבלונה. עכשיו, סיוון הייתה בת 6. הייתי מסביר לה מה תשובה נכונה ומה תשובה לא נכונה. והיא הייתה נותנת את הציונים לא נעים להגיד את זה, לסטודנטים. כתבתי מכתב, עבדתי במפעל שייצר מארזים. הייתי שם, הקמתי להם את מערכת המחשב. זה מפעל שמייצר מארזים למוליכים למחצה. ושם פגשתי את השם של אינטל בפעם הראשונה. ולקראת החזרה לארץ כתבתי
היה אז מנכ"ל של אינטל, דוב פרומן. כתבתי לו מייל אישי. אמרתי לו, תשמע, אני ככה וככה וככה, למדתי את זה ואת זה ואת זה, לא יודע, אני הכרתי אתכם דרך העיסוק שלי באמריקה, יצא לנו לעבוד קצת עם אגף אחר באינטל, חזרנו לארץ, זה לקח קרוב לשנה, משהו כזה, בסדר, ואז קיבלתי, הייתה אז תקופה די קשה של אינטל, עם כל המעבר שלה מייצור של תכנון, ייצור של זיכרונות לייצור של מעבדים. זו הייתה תקופה לא פשוטה, אבל התקבלתי לאינטל, ואינטל בזמנו, היום זה שונה לחלוטין אני חושב, הייתה לי הגדרה לחברה הזאת בזמנו, זה החברה הכי קפיטליסטית שיש, אבל עם הערכים הכי סוציאליים שיש. אני מדבר איתך על בזמנו. היום זה כבר שונה לחלוטין. וזה היה נורא מעניין, כי הרבה בני קיבוצים אז השתלבו באינטל. אני לא יודע, אינטל זה לא חברה שאתה יכול לעבוד בה לבד. בסדר? בוא נגיד את זה ככה. זה חברה שאתה צריך המון עבודת צוות. אתה צריך להוכיח את עצמך באופן אישי. מודדים אותך בתוצאות, אבל עבודת צוות ואיך לעבוד עם אנשים. ואני חושב שפה הקטע הזה של, אני לא בן אדם עם אגו מפותח. לא, אף פעם לא הייתי. אבל, ואתה יודע, יש אנשים באינטל, כמו שיש בכל מקום, אנשים עם אגו סופר מפותח. וזהו. אבל, אתה יודע, באינטל יכלו לראות את הדברים האלה, ועבדתי שם הרבה שנים, תשמע. עבדתי הרבה שנים. בעצם, תשמע, עזבתי את אינטל רק לפני 3 שנים. 3 שנים יצאתי לפנסיה. בסדר, אני גם חליתי, אין לי סיפור אחר, לא ניכנס לזה. וזהו, זה בעצם ההיסטוריה האזרחית שלי לצורך העניין. למדתי המון. תשמע, חוץ לארץ לא היה חסר לי, טסתי לאמריקה 100 פעמים, 100. זה כבר היה בסוף נמאס לי כל הטיסות האלה והאוכל הלא בריא. תראה, אינטל זה היה מקום מאוד מלחיץ, מאוד מלחיץ. זה לא מקום שאתה בא לעבוד בו להירגע. אני בטוח שזה נתן בו את אותותיו, מה שנקרא, אני בטוח בזה. אינטל מקום לא קל, בכלל לא קל. יש אנשים שלא מסוגלים להחזיק מעמד באווירה הזאת שנה. אז אתה יודע, מדברים על הייטק, תמיד מדברים על הצדדים הצבעוניים וכן הלאה וכן הלאה. הרבה פחות מדברים על הצדדים האחרים, שהם צדדים לא פשוטים בכלל לא. זהו, כשחזרת לארץ, חזרת למילואים? כן, בטח. חזרתי למילואים. זה כבר היה, תשמע, זה כבר היה כזה סוג של, תשמע, עשיתי מילואים עד גיל 45, השתחררתי בדרגת רב סרן, בסדר? וזהו, לא... אתה רוצה קצת להרחיב על לבנון הראשונה? אני רוצה לספר סיפור אחד על לבנון הראשונה, שהוא הסיפור המעניין, כי היו עוד סיפורים, אבל שם היה קטע מאוד בולט באיך לעשות את הדברים עם קצת מחשבה, בסדר? לא זוכר איזה יום זה היה בקרב המפורסם של עין סחלטה. עין סחלטה זה בגזרה המרכזית.
ואנחנו הגענו לשם אחרי שגדוד שריון שם הסתבך. חטיבה 500. חטיבה 500, המח"ט היה דורון רובין, זיכרונו לברכה. היו לי איתו כמה פגישות אישיות על העניין הזה, תכף אני אספר לך. הוא נפטר לפני כמה שנים. דורון רובין יצא לי גם לעבוד איתו בסדיר, אבל בלבנון הראשונה הוא היה מח"ט. היה איתו שם אירוע, הוא הלך לאיבוד, לא משנה, מצאו אותו, חיפשו אותו. אנחנו הגענו אחרי שאותו גדוד טנקים הסתבך שם בעין זחלתא. ממש עברנו דרך הכפר, כפר מאוד ציורי, כפר מאוד מאוד ציורי, ובעצם טיפסנו שם על שלוחה לכיוון, זה נקרא, אני זוכר את זה עד היום, אדום 4705, אני זוכר את זה מהמפות קוד, בסדר? ונכנסנו שם, עלינו על השלוחה וקיבלנו מודיעין, שעל השלוחה ממול התמקם גדוד קומנדו סורי. גדוד קומנדו סורי. המג"ד שלנו היה אמירם זקים מקיבוץ אילון. המ"פ שלי, אני הייתי מ"מ, אז לא הייתי מ"פ, ישי בר, היום הוא אלוף. הוא היום מרצה למשפטים במרכז הבינתחומי בהרצליה. ישי בר, בחור, אני אוהב אותו. וחנינו שם לקראת לילה, כאשר המטרה הייתה שלמחרת בבוקר הגדוד, המטרה הגדולה הייתה להגיע לכביש ביירות דמשק. הייתה שם עיירה שנקראת בחמדון, אני לא יודע אם אתה מכיר את השטח? בכל המקומות הייתי, בטיולים. אוקיי, בטיולים. בחמדון עלי כביש ביירות דמשק. אנחנו באנו מכיוון עין זחלתא, במגמה לכיוון עלי ובחמדון. שם היה לי סיפור עם מוישה לוי, אני אספר את הסיפור הזה גם. הוא שם ריגש אותי נורא, מוישה לוי, הוא היה סגן הרמטכ"ל. ואנחנו חיילים ישנים בלילה, ואני התעוררתי בבוקר מוקדם, והלכתי למפקדת הגדוד עם ישי, ולא זוכר אם חיכיתי או לא חיכיתי, אמרתי לישי ולאמירם למזקין, תנו לי למקם את המחלקה. אני רוצה לצאת מהחניון, למקם הייתי אז ממרגמות, היה שישה נגמשים עם מרגמות. דגם ג'. קראו לזה דגם ג', אני כבר לא זוכר. דגם ג', מרגמות 81, כן. לא 120. כן, כן. אמרתי להם, תנו לי לצאת מהחניון הגדודי מוקדם יותר, לבחור את הנקודה, להתמקם בה ולהיות מוכן. להיות מוכן. להיות מוכן כאשר החייל הראשון שלנו, של הגדוד, יתחיל לזוז, אני כבר, מה שנקרא, ממוקם, אתה יודע מה זה מוקבל? יש תהליך של הקבלת קנים שעושים. עכשיו, מכיוון שאני חובב הנדסה, וזה שטח מאוד הררי, אז אמרתי, אני לא אעשה הקבלת קנים לפי השיטה של מוטות, אלא אני אעשה הקבלת קנים לפי נקודה רחוקה. היה שם איזשהו פיסטין במרחק של 5 קילומטר. עכשיו, אתה מבין שאם אתה עושה הקבלה על משהו שנמצא מאוד מאוד רחוק, הדיוק בהקבלה של הקנים הוא מאוד מאוד גבוה, במקום מוטות שנמצאים במרחק של 20 מטר, 30 מטר מהמרגמה. מהכוונת. נכנסנו, נפרסנו, ישי אמר בסדר, אמירם אמר, תעשה מה שאתה מבין, נכנסנו, התמקמנו. הגדוד מתחיל ללכת. ואיכשהו מתחיל ככה קצת לטפס על השלוחה,
על הגבעה. נפתחת אש תופת אני לא ראיתי את זה, אני הייתי במדרון אחורי. מאותו גדוד קומנדו סורי שהיה מחופר בעמדות שלו. אחד המ"פים נפגע עם כדור בראש, נהרג, יואב בן נון מקיבוץ גינוסר, אולי שמעת את השם? לא שמעתי. יש פה דרך אגב מצפור לזכרו ולעוד מ"מ מהפלוגה שלנו, יעקב גל, שגם כן נהרג שם במקום הזה. וצלפים סורים התחילו בצורה שיטתית, מה שנקרא, אתה יודע, לפגוע בחיילים שלנו. עכשיו, אני הייתי כבר ממוקם, מוקבל, ותנו לי רק נון צדיק, זה לא כמו היום עם לייזרים והכל, זה עם מד קואורדינטות על מפה של 50,000. אבל מה, היה לי עיפרון מחודד מהטכניון, ומד קואורדינטות שקוף, וסרגל טווחים שהיה נכנס לי לכיס. הייתי מצויד כמו, אתה יודע, כמו סופר דופר. תשמע, הוצאתי נתונים, זה תהליך טכני, שאתה מתרגם את הנתונים מהמפה לנתונים ששמים בכוונות, וירינו כל 6 הקנים, 600 פגזים, כדורים, לא יודע, פצצות, בדיוק שנפל על, אתה יודע, אנחנו אחרי זה עשינו סיור בעמדות של הסורים. הסורים שוכבים הרוגים בתוך השוחות שלהם. שמע, החיילים שפכו מים לקרר את הקנים. אתה יודע, קנים רתחו. עכשיו, היה עלינו אש של הסורים כדי לפגוע בנו, אש ארטילרית, אבל מכיוון שהיינו במדרון, אז הפגזים נפלו קצת... הם עברו אותנו, נפלו קצת למטה. כן. אתה יודע, במרחק אופקי זה 20 מטר, אבל זה למטה, אז לא נפגענו. אבל, אתה יודע, תמיד שאנחנו נפגשים, היה לנו לא מזמן מפגש של 40 שנה לשלום הגליל, החיילים מספרים, תשמע, היו לנו שם בסופו של דבר, לא באירוע הזה. באירוע הזה נדמה לי היו 3 הרוגים, אחרי זה עוד 7 הרוגים, אבל הקומנדו הסורי היה מחסל את הגדוד הזה. תשמע, הוא היה מצויד, שכב בעמדות, ואתה יודע, שתי פלוגות עולות בהליכה רגלית. מה, יואב בן נון חטף כדור במצח, נהרג במקום. אז אני מספר את הסיפור הזה כי, תשמע, אז הייתי מחכה לפקודה, והייתי מגיע לשטח, והנתונים לא היו מדויקים, ואז הייתי צריך לפתוח באש. זה מאוחר מדי ומעט מדי. יוזמה ומקצועיות. זה אין לזה, אתה יודע, אני עוד היום זוכר את הטווח, 2,700 מטר. אני זוכר את הנון צדיק, אדום 4705. זוכר את זה. זוכר את החיילים שהם מרימים קסדות, כדי שהצלפים הסורים, הכל בקשר, אתה יודע, יפגעו בהם והם יזחלו מאחורי איזשהו זה. אז זה אירוע אחד. אירוע שני, זה הגענו בסופו של דבר בחמדון או לעלי. הגענו לכביש. זה היה כבר, הגיע רפול עם משה וחצי. הוא היה סגן הרמטכ"ל. רפול היה רמטכ"ל. כן, רפול היה רמטכ"ל. והוא אומר למג"ד, אני רוצה שתכבשו עוד איזושהי גבעה פה עכשיו, ישי בר הוא בחור חריף. אתה לא פגשת הרבה אנשים חריפים כמוהו. אתה יודע, הרמטכ"ל, זה גם לא אוגדונר. זה גם לא אלוף פיקוד, זה רמטכ"ל. וישי בר הצליח לשכנע אותו. לוותר על הדבר הזה. לוותר על זה. משה וחצי אוסף אותנו לשיחה. אני בחוצפתי כי רבה,
אחרי השיחה אני אומר לו, האלוף, אני רוצה רגע לשאול אותך משהו. אולי במקרה אתה טס לבית אלפא. אשתו של מוישה לוי, זיכרונו לברכה, היא מבית אלפא. הם היו עם הליקופטר. הוא אומר לי, אני טס מפה לבית אלפא. אז אמרתי לו, אתה תהיה מוכן לתת דרישת שלום בשמי להורים של הגר ולהגר? הוא אומר לי, אין בעיה, תכתוב לי רק פתק. שמע, סגן הרמטכ"ל, לקח פתק, עלה להליקופטר, הגיע לבית אלפא. זה לא אשכח לו. זהו, זה, שמע, מלחמת שלום הגליל עברנו הרבה, אבל זה סיפור... נתחיל לסכם, אבל יש לי שאלה לפני שאנחנו סוגרים. אתה מרגיש שהמלחמה מבחינת, נגיד אפילו נפשי, השפיע עליך, שאתה שרוט? רוני שואלת אותי הרבה את השאלה הזאת. תראה, זו שאלה מעניינת. אני מרגיש שאני לא. אני יכול להגיד לך שבשנים האחרונות, בגלל המפגשים עם החבר'ה של 188, שהם עוסקים בזה המון. יש שם אנשים שזה ממש הפך להיות מרכז חייהם. תשמע, הם עולים למוצב, הם נפגשים, הם מדברים. אני לא מרגיש שזה, אני המשכתי את חיי הלאה. אתה צריך להבין שגם אצלנו בגדוד 50 התחילה פוליטיקה נורא גדולה בשנים האחרונות, סביב נושא של חלוקת הצל"שים שהייתה בזמן. עכשיו, אני דילגתי, אני המשכתי בחיים, אבל אתה יודע, אני נפגש עם 188, או יש לנו מפגש כל שנה, בביתן הארון, אצל אותו יעקב פוקס, זה שנפצע קשה בראש, בחיץ החקלאי. גם יאיה מגיע לשם לפעמים, ואנחנו מספרים את הסיפור הזה, רוני, הגר, קראו לזה קבוצה טיפולית, בסדר? אנחנו מחליפים חוויות. לפעם הבאה, אני דרך אגב רוצה להזמין את מאיר בן ריטן, שיספר את הסיפור שלו. אני לא עסקתי בזה כל השנים, אבל אתה יודע ש188 קראו לי, הם רוצים שאני אבוא איתם לסיור. אז בסדר, אז יש תמונות מאוד יפות שאני עומד איתם במוצב, עם יאי נפשי, עם צביקה גרינגולד, עם החיילים של פלוגה זין, והמח"ט של 188 קיבל אותנו מאוד יפה לארוחת צהריים, אתה יודע, כזה עשו לנו סרמוניה. אבל אני באופן אישי גם לא נכנסתי לכל הפוליטיקה. יש אצלנו בגדוד 50 אנשים שיש שם מאבק, הפכו את תל סאקי לאתר מורשת. אבל בהתחלה זה התחיל כאתר מורשת מצומצם לגדוד. אחרי זה הצטרפו השריונרים. עכשיו בכלל כל הדתיים השתלטו על האתר הזה, וזה נהפך למשמש כזה שאתה לא יודע. גדוד 50 ניסה לכתוב ספר, כתב ספר, מאוד לא מוצלח לעניות דעתי, לא מתקרב לרמה של מה 188 עשו עם על בלימה, יש לי פה את על בלימה. וזהו, תשמע, השנים עוברות, תשמע, הריקושט האחרון שהיה לי, קיבלתי לפני כמה שבועות קהלני, לא הקהלני הזה, אלא אחד מהחבר'ה של פלוגה זין, קוראים לו קהלני. נדמה לי שקוראים לו משה קהלני. הוא היה עם עוד 3-4 חבר'ה מפלוגה זין במוצב. הם אוהבים לבקר שם. ושמו שם שלט. והכיתוב, אני גם כן חושב, הכיתוב, מי שעשה את השלט הזה, הזכיר את מי שלא צריך להזכיר, לא הזכיר את מי שצריך להזכיר, וגם העובדות הן לא מדויקות. למשל, כתוב שם שלוחמי המוצב נלחמו בגבורה ולא התפנו. וואלה, נלחמנו בגבורה בסדר, נניח, בסדר. לא נטפח לעצמנו על השכם. אבל כן התפנינו, שלא לומר נסוגנו.
שלא לומר מילים יותר חריפות. אין פה מה להסתיר. לא. אז אני לא סחבתי, אין לי שריטות. רוני אומרת שאני בתקופה האחרונה ככה, אבל זה בגלל החבר'ה של 188 שהם כאילו מושכים אותי לכיוון הזה. אני לא... גם הגיל. מה? הגיל. יכול להיות שגם הגיל, אני לא... תשמע, מתי הייתי פעם אחרונה במוצב? זה כש-188 הזמינו אותי, בסדר? אותי, תשמע, הם ארגנו אוטובוס, נסענו למוצב, הצטלמנו שם, סיפרנו את הסיפור, אחרי זה הלכנו זה לא נפח, זה ליד נפח, זה בעלקה, אני חושב, במפקדה שלהם. כן, בעלקה. לארוחת צהריים גדולה. דרך אגב, עם בני המשפחות. שם פגשתי, אחד המ"מים שנהרג מתחת למוצב, זה דני אוברלנדר, בסדר? אמרתי לך שכל הקצינים נהרגו. אורי הקביה, שזה סיפור כואב בפני עצמו, הוא נפגע מפגיעה ישירה מפגז של טנק. הטנק לא נפגע, אבל הוא קיבל פגיעה ישירה. אורי הקביה, דני אוברלנדר, מוטי אמיר נפטר אחרי זה מסרטן, נדמה לי, כן. מי זה המ"מ השלישי? לא נשאר שם קצין אחד. קצין אחד לא נשאר בחיים. לצאת מטנק בוער, כששלושת האנשים שלו, דרך אגב, לא אמרתי את זה, אבל ההרוגים של הטנקים נשארו בטנקים 3 ימים. זאת אומרת, אנחנו התפנינו מהמוצב, וחזרנו למוצב אחרי 3 ימים, בסדר? גם ראינו מה הסורים שדדו שם ועשו שם, זה לא משנה, אבל את ההרוגים רק פינו אחרי 3-4 ימים מהטנקים. זהו. יוסי, אנחנו מסכמים. קדימה. יש לך עוד משהו שאתה רוצה להגיד? לא, אני חושב שסיפרתי את הכל. זהו. יוסי, אני אגיד ככה, היה מרתק. תודה. כל רעיון מגלה סיפור חדש, שמעטים האנשים שיודעים אותו. ובאמת היה מרתק ומעניין, ותודה רבה. לא דבר. תודה.